תניה ליום י' מנחם אב שנה מעוברת יום חמישי. אנחנו מתחילים היום את סימן ג' באיגרת הקודש. מתחילים עם ציטוט מהנביא ישעיה: וילבש צדקה כשריון וכובע ישועה בראשו. בעיקרון הפסוק הזה מדבר על הקדוש ברוך הוא. הוא זה שלובש צדקה, שהלבוש של הצדקה זה כמו שריון ויש לו כובע של ישועה בראש שלו. אמנם פשטות הפסוק היא שהקדוש ברוך הוא לובש לבושים של צדקה וישועה בשביל בני ישראל, אבל אדמור הזקן יסביר כאן שגם היהודי צריך ללבוש את הלבוש של הצדקה, שגם יהודי שנותן צדקה זה כמו שריון, ונראה שזה גם כמו כובע של ישועה בראש שלו. בעצם באיגרת הזאת אדמור הזקן יסביר את המשל מה הקשר בין צדקה לשריון, מזה נבין את גודל המעלה של נתינת צדקה. נראה בפנים: ודרשו רבותינו זיכרונם לברכה, מה שריון זה? כל קליפה או קליפה מצטרפת לשריון גדול, הרי השריון לא היה בנוי מגוש אחד. שריון זה הלבוש שהלוחם לובש כדי להגן על עצמו מהאויבים, אז אם היה לובש את זה כגוש אחד הוא לא יכול לזוז, אז היו מחלקים את זה להרבה הרבה חתיכות קטנות שזה נראה כמו קסקסים, ובעצם זה היה בנוי שיש טבעות שזה כמו פתחים נקביים, ועל כל טבעת יש את הכיסוי, לכן השריון נראה כמו קסקסים. אז מה בשריון? כל קליפה וקליפה, כל חתיכה קטנה מצטרפת לשריון גדול. אותו דבר נגיד על הצדקה, אף צדקה, כל פרוטה או פרוטה מצטרפת לחשבון גדול. בן אדם נותן הרבה פעמים צדקה, מטבעות, הרבה פרוטות ביחד, זה מצטרף לחשבון גדול. זה הפירוש הפשוט, אבל אדמור הזקן יגיד שיש עוד משהו בשריון שדומה לצדקה, נראה את זה בפנים. פירוש שהשריון עשוי קסקסים על נקבים, והם מגינים שלא ייכנס חץ בתוך הנקבים. וככה הוא מעשה הצדקה. נראה בפנים אדמור הזקן יסביר מה זה הנקבים בצדקה ומה זה הקסקסים שמכסים על הנקבים. לפני זה אדמור הזקן יסביר באופן כללי מה זה בכלל מצווה, ומה ההמשכה, מה השכר שמקבלים על המצווה. נראה את זה בפנים. וביור העניין, כי גדולה צדקה מכל המצוות, שמהם נעשים לבושים לנשמה, נמשכים מאורן סוף ברוך הוא מבחינת סובב כל עלמין. מכל מצווה שיהודי עושה הוא ממשיך לבוש לנשמה שלו, הלבוש הזה משמש את הנשמה בעולם הבא, והלבוש הזה מגיע מאור שנקרא סובב כל עלמין. אדמור הזקן אומר בסוגריים, כמבואר הפירוש ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין בליקוטי אמרים עיין שם, למדנו בפרק ממחת בחלק הראשון של התניה, שאור הממלא כל עלמין זה האור הפנימי, האור שחודר בפנימיות לכל דבר, ואור הסובב כל עלמין זה האור המקיף, הוא כל כך נעלה שהוא לא חודר לפנימיות. השיהודי עושה מצווה באופן עקרוני הוא ממשיך את האור המקיף, כמו שהוא אומר בהמשך, בהתערות הדלטטה על ידי העבודה שלו כאן למטה, עם מצוות השם ורצון העליון ברוך הוא, מקיים מצווה, מקיים את רצון השם, אז הוא ממשיך את הדרגה של הרצון, את הדרגה של המקיף, הוא ממשיך לעצמו, לנשמה, וכמו שנראה בהמשך, שזה נוגע לעולם הבא שלו. ועיקר המשכה הזו מאור אין סוף ברוך הוא, הוא לבוש ואור מקיף ליוד ספירות דאביה, ביה ראשי תיבות, אצילות בריאה יצירה עשייה, זאת אומרת, הוא ממשיך אור לא רק לעצמו, הוא ממשיך מאור אין סוף שלמעלה מההשתלשלות, למעלה מעשר הספירות, הוא ממשיך אור לתוך העשר ספירות. המשתלשלות מעילה לעילה וממדרגה למדרגה חולו, הנקראות בשם ממלא כל עלמין. עשר הספירות זה כבר בגדר של ממלא כל עלמין. ועל ידי שיהודי עושה מצווה, לא רק שהוא ממשיך אור מקיף לעצמו, הוא ממשיך את אור המקיף גם בתוך עשר הספירות. פירוש, כי אור אין סוף ברוך הוא מתלבש ומאיר בתוך כל השתלשלות העשר ספירות דאביה, צילות בריאה יצירה עשייה, והוא המעציל, הוא למעלה מהעשר ספירות, הוא זה שהציל אותם, והוא המעציל העשר ספירות האצילות המשתלשלות לביה, על ידי צמצום עצום המבואר בעץ חיים, ונקרא אור פנימי. בדרך כלל מה שמגיע לעשר הספירות זה רק אור פנימי, רק האור שעבר את הצמצום הגדול, אבל שיהודי מקיים מצווה אז הספירות מקבלות גם מאור המקיף, ועל ידי קיום המצוות נמשך אור מקיף הנ"ל. הוא מאיר תוך העשר ספירות דאביה, הוא מתייחד עם האור הפנימי, ולכן זה גם יש לזה שם, וזה נקרא בשם איחוד קודש בריך הוא שכינתה, כמו שכתוב במקום אחר, כמו שנדבר במקום אחר, קודש בריך הוא הקדוש ברוך הוא, קדוש מלשון מובדל, זה הולך על אור המקיף, ושכינתה, שכינה מלשון ושכנתי בתוכם, זה הולך על האור הפנימי, וזה בעצם מה שעושים בכל מצווה. לכן יש כאלה שלפני כל מצווה אומרים לשם ייחוד קודש בריך הוא שכינתה, המנהג של חב"ד שאומרים את זה פעם ביום לפני ברוך שאמר, אבל מתכוונים על כל היום, שכל מצווה שעושים זה כדי לאחד את קודש בריך הוא האור המקיף עם שכינתה, השכינה, שכנתי בתוכה, האור הפנימי.
ונמשיך בפנים, ומהערה דהערה מאור מקיף פנל על ידי צמצום רב, נעשה לבוש לבחינת נרן של האדם בגן עדן התחתון והעליון, שיוכלו ליהנות ולהשיג איזה השגה והערה מאור אינסוף ברוך הוא, כמו שהתבהר במקום אחר, גם את זה למדנו כבר בתניה בפרק ה', ובעוד כמה מקומות שעל ידי זה שיהודי עושה מצווה הוא ממשיך לעצמו מאור המקיף שמתי הוא יענה ממנו מהלבוש הזה בגן עדן התחתון והעליון. וזה שאמרו רזל שכר מצווה בהי אלמא ליקה, רזל אומרים שאין שכר למצוות בעולם שלנו. למה? כי השכר על המצווה זה אור כל כך נעלה שהוא בכלל לא יכול להתגלות בעולם הזה. מצד המעלה שהשכר כל כך גבוה, לא שייך להגיד שיהיה את השכר הזה בעולם הזה, אלא רק בעולם הבא יש כלים בך לגלות כזה אור מקיף, כזה אור נעלה. זה מה שנגיד עכשיו, כי בעולם הזה הגשמי הובל גבול וצמצום רב ועצום מאוד מאוד, אי אפשר להתלבש שום הערה מאור אינסוף ברוך הוא, כי אם על ידי יוד ספירות הנקראים גופה בזוהר הקדוש, ואז ממילא זה כבר יהיה אור פנימי ולא אור מקיף. לגבי זה עכשיו שהיו צפירות נקראים גוף, הנקראים גוף, כמו שאומרים בפתח אליהו, חסד דרוע ימינה וכולו, שם כתוב גבורה דרוע שמאלה וכולי. אז הוא מסביר עכשיו למה זה נקרא גוף, הוא אומר כך, אדמו"ר זקן אומר, לפי שכמו שאין ארוך לו להגוף הגשמי לגבי הנשמה, כך אין ארוך כלל ליהיו צפירות האצילות לגבי המעציל העליון ברוך הוא, לגבי המעציל העליון אין סוף ברוך הוא. כמו שהנשמה היא באין ארוך לעומת הגוף הרבה יותר נעלית, ככה הקדוש ברוך הוא לעומת העשר ספירות הוא כמו נשמה לעומת גוף. כי אפילו חוכמה היא לאשי ראשיתן, שזו דרגה הכי גבוהה בהשתלשלות של ספירת החוכמה, גם היא לעומת הקדוש ברוך הוא בבחינת עשייה גופנית לגבי אין סוף ברוך הוא, כמו שהתבהר בליקוטי אמרים, את זה למדנו בשער איחוד ואמונה. ואי לזאת, לפי כל זה אומר אדמור הזקן, במעשה הצדקה וגמילות חסדים, שכאן זה לא רק שכר לעולם הבא, כי על זה נאמר שהקרן קיימת לעולם הבא, אבל אדם אוכל מפירותיהן בעולם הזה, אז ממילא יש נקבים על דרך משל בלבוש העליון המקיף על גוף, הם הכלים דיות ספירות, יש נקב, יש חדירה של האור העליון שיכול לרדת לעולם על ידי מצוות הצדקה, ולהאיר מהם ולהשפיע אור ושפע מחסד דרוע ימינה, אורך ימים בעולם הזה, ואושר וכבוד מדרוע שמאלה, וכן תפארת ועוד ועדה וחדווה וכולו. אז מצד שני הצדקה ממשיכה אור נעלה לעולם כבר בעולם הזה, מצד שני יכול להיות מזה בעיה, יכול להיות מזה יניקה לחיצונים, החיצונים זה כוחות אטומה, כוחות של הצד האחר, שהם יראו כזה אור עליון, הם ירצו לנוק, וזה המשל של הנקבים שבשריון, הנקב פה משמע שיכול להיות יניקה לחיצונים, אך כדי שלא ינקו החיצונים למעלה מאור ושפע משתלשל, ויורד למטה מטה עד עולם הזה הגשמי, וכן למטה להגין על האדם ולשומרו ולהצילו מכל דברה בגשמיות וברוחניות, אז צריך שיהיה גם כיסוי, כמו שבשריון יש נקב יש כיסוי, גם פה במצוות הצדקה צריך את האור, שהוא בעצם ממשיך את האור הנעלה כבר לעולם הזה וזה הנקב, וצריך שיהיה גם כיסוי. פה אדמור הזקן יגיד, כיוון שהאור הזה הוא אור אינסוף, אז יכול להיות שאותו אור שעושה את הנקב, הוא גם יעשה את הכיסוי, וכך זה בפועל, לזאת חוזר ומאיר אור המקיף וסותם הנקב על דרך משל. על ידי סתימה זו נמשך האור דווקא בצד הקדושה ואין יניקה לרע כמו הקסקסים על הנקבים שמגינים שלא ייכנס חץ. והסתימה הזאת היא דווקא על ידי האור המקיף כי הוא מבחינת אין סוף וסובב כל המין כנל ולכן יכול להיות בו את שני הפכים. מצד אחד נקבים, פתיחה בלתי מוגבלת של האור עד עולם הזה הגשמי ומצד שני סתימה שלא יומשך כי אם במקום הראוי. וזהו שאמור רבותינו זיכרונם לברכה לגבי הצדקה, הם אומרים מצטרפת לחשבון גדול, אדמור הזקן מדייק את המילה גדול, גדול דייקה, כי גדול השם הוא מולל מאוד, יש דרגה באלוקות שנקראת גדול השם, וזה מה שהצדקה ממשיכה את הדרגה הנעלית הזה של גדול השם, לכן מצטרפת לחשבון גדול, לא רק שהחשבון ביחד יצא גדול שהוא נתן הרבה צדקה, אלא שהוא המשיך את הדרגה של גדול השם הוא מולל מאוד, בלי סוף ותכלית וגבול, חס ושלום. עד כאן נתניה להיום.